המרצה הבא, מכינים אותו, איפור, עניינים. דוקטור עופר נורדהיימר. נור. החיים במדינת אי-ביי, הוא כבר ימשיך הלאה. אני שמח שבאתם. הבמה הזאת היא באמת מתאימה לנושא שאני רוצה לדבר עליו, משום שהוא בנוי על ניסיון לשכנע. מאז שעסקתי בכתיבת הספר על אי-ביי כמדינה, אני מנסה לשכנע את הקוראים והקוראות שאי-ביי כתופעה בחלל הסייבר, יש לו מבנה פוליטי, יש לו מבנה פוליטי ולא רק מבנה כלכלי, לאלה מכם שלא מכירים את אי-ביי, זאת פלטפורמה של מסחר, אנשים נפגשים כדי לקנות ולמכור ומעבירים ביניהם מיליוני אייטמים מדי יום. הטענה שלי מובססת על שני מימדים, אחד מימד עממי שאני אחלוק איתכם איך הגעתי לתובנה הזאת, ומימד יותר תיאורטי שמנסה קודם כל להראות שלפחות בסייבר ההבחנה בין מה שכלכלי למה שפוליטי לא תופסת, דבר אחד, ואם אנחנו חושבים על זה, ההבחנה באופן כללי בין מה כלכלי ומה פוליטי ראוי לנו לערער את הדיכוטומיה הזאת, כן, אם אנחנו שואלים האם המדינה שהיא גוף פוליטי, האם היא גם גוף כלכלי, מה היא יותר, כלכלי או פוליטי? אני רק רוצה להוסיף שהיום יותר קל לי לשכנע אנשים לאחר קיץ של מחאות בישראל ומקומות אחרים בעולם, קל לי יותר לשכנע שיש בסייבר ממדים פוליטיים, ותכף אני גם אגיד למה אני מתכוון, למה אני מתכוון כשאני אומר פוליטיים. מאשר לפני כמה שנים, כשהרעיון עלה בשנת 2007-2008, ומצאתי את עצמי מתווכח עם אנשים שאומרים לי, תפסיק לבלבל את המוח, אי-ביי זה מקום שאנשים קונים ומוכרים, זאת חברה פרטית עם פלטפורמה שמאפשרת את הדבר הזה, אל תבלבל בין פוליטי לכלכלי. עכשיו אני רוצה לשתף אתכם באיך הגעתי לרעיון היוצא דופן הזה שאי-ביי זאת בעצם מדינה. הדבר התחיל בשנת 2003 כשיצאתי לפוסט דוקטורט, אחרי שסיימתי את הדוקטורט בארצות הברית, הגעתי לפריז וגיליתי שהמשכורת של מלגה צרפתית לא מספיקה כדי להתפרנס, וחיפשתי דרך להרוויח עוד קצת כסף. גיליתי שבאי-ביי אפשר למכור ספרים, כתבתי ספר אי-בוק שנמשלח באמצעות מייל, ומאז אני גם מתפרנס מזה, ובמיוחד באותה תקופה שהכנסתי הייתה מאוד צנועה, הספר הזה שינה את חיי. מאז שנת 2005 ועד היום לא עובר יום שאני לא מוכר כמה ספרים, ובתור סטודנט, כשהייתי סטודנט, הדבר הזה שינה בעצם את חיי. והדבר הזה המשיך ועבד במשך שנים, עד שבוקר אחד, ביוני 2007, קמתי בבוקר וגיליתי ששישה מתוך שבעת החשבונות שלי באי-ביי הופסקו, נעלמו. אי-ביי החליטו באופן חד צדדי לסלק אותי, להדיר אותי מהפלטפורמה, ובמונחים פוליטיים שאני הייתי רוצה להשתמש בהם, היא עינה אותי, היא השמידה אותי. היא עשתה מה שרוסיה הסובייטית במשך עשרות בשנים נהגה לעשות, והיא יכלה לעשות מה שיכול לקרות היום גם בקובה, או אולי גם כן תחת הומלנד סקיוריטי בארצות הברית, שהייתי עד לכך, יכולים לקחת אזרח ולעיין אותו, להעלים אותו. אתה לא קיים יותר, או בסיביר, או במרתפי ה-CIA, או בקובה, אני לא יודע לאן אנשים נשלחים, אבל הדבר הזה אפשרי. ונשאלת השאלה, מה זה אומר על מערכת היחסים בין אותו בן אדם שאויין, שנעלם, לבין מי שעשה לו את זה? האם, אם נסתכל על המודל הכלכלי שבו נוקטת אי-ביי, מדובר בהתקשרות חוזית בין שני גורמים כלכליים, עופר נור ואי-ביי. יש יוזר אגרימנט, יש בית משפט, שדרך אגב נמצא במחוז סנטה קלרה בקליפורניה. אנחנו הפסקנו את חוזה ההתקשרות באופן חד צדדי, אתה חברה, אנחנו חברה, אם יש לך בעיה, חטט את רגליך לבית המשפט בסנטה קלרה, קליפורניה, וזאת בוררות אפשרית, או שנקבע בוררות אחרת בינינו.
אבל אני הרגשתי שנעשה כאן משהו הרבה יותר גדול, שהחוק הפרטי, קראת לו החוק הפרטי, שלי כחברה כלכלית שמתפרנסת באיביי, ושל איביי כחברה כלכלית בעלת פלטפורמה פרטית שלה, זה לא עובד נכון. אני לא יכול ללכת לקליפורניה ולטבוע את איביי. אין לי כסף לעשות את זה. משהו כאן לא נכון. יותר מכך, הרגשתי שנעשה לי עוול. כלומר, במושגים פוליטיים, יש לנו כאן ישות שגרמה עוול במונחים של צדק לי. היא דרכה עליי. איך היא עשתה את זה? היא באופן חד צדדי השמידה אותי, עינה אותי. אני לא קיים יותר באיביי, אי אפשר להגיע אליי יותר, אני לא קיים. היוזרניים שלי מחוק, ההיסטוריה מחוקה, אני non-entity. וזה היה מאוד מקומם. בהתחלה מאוד התביישתי, אמרתי, אם קרה לי דבר כזה, כנראה אני לא יודע לתפקד באיביי, עשיתי משהו לא טוב ואני לא יכול להעלות את עצמכם, ובאמת עשיתי דברים לא טובים שהם באופן גבולי, אפור, לא מקובלים על איביי, אבל אני גם יכול להגיד לכם שבלעדיהם מאוד קשה להתפרנס, כי איפה שיש כסף, תאמינו לי עכשיו, אחרי 7 שנים של עסקים באיביי, איפה שיש כסף, יש מאבק בין כל אלה שהם רוצים להרוויח את אותו הכסף, ויש כאלה שנוהגים לשים רגליים למתחרים. איביי אמורים לנהל את כל ההתגוששות הזאת לטובת איביי. מי זה איביי? איביי יש 3 חלקים, זאת חברת איביי, הקורפוריישן, הבעלים של הפלטפורמה, יש קונים ויש מוכרים. 3 הקבוצות האלה הן בעלות אינטרסים שונים לחלוטין וגם מתנגדים, כן? אז נורא התביישתי, חשבתי, מה לא בסדר איתך? עד שגיליתי במשך שבועות שאני לא היחידי. מה שקרה היה מבצע מלביש, אם נשתמש במושג שמי שהיה פה בצבא מכיר. איביי החליטו להתלבש על מוכרים שמוגדרים על ידיהם כבעייתיים, לאלפיהם, אם לא עשרות אלפיהם. המספרים עד היום אינם ידועים, משום שזה סוד של חברת איביי, הם לא חולקים את המספר הזה. המוכרים האלה נעלמו. איך אני יודע על זה? משום שפורומים הוצפו בקריאות נואשות של אנשים שמצבם יותר גרוע ממני, כי אני הרווחתי כדי להשלים את המלגה שלי, אבל יש אנשים, ישנם מאות אלפי אנשים שמתפרנסים באופן אקסקלוסיבי באיביי. בשבילם איביי יותר חשובה מהמדינה שבה הם חיים, בעיקר אם זאת מדינה מודרנית, מערבית, ליברלית, כן? מבחינת המדינה שבה הם חיים, גרמניה, ספרד, ארצות הברית, המדינה דורשת מהם בסך הכל 2 דברים, שלמו מיסים, אל תעברו על החוק. יותר מזה, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. שלמו מיסים, אל תעברו על החוק. אבל איביי חשובה להם יותר, כי איביי היא התנאי שלהם להתפרנס, אותם אלה שמתפרנסים ב-100% על איביי. אם הם קמים בבוקר ואיביי לא קיימת, האנשים האלה לא יכולים יותר להביא אוכל לבני משפחתם. כלומר, אם יש אנשים כאלה שהושמדו באותו יום בשנת 2007, עולמם חרב עליהם. עולמם חרב עליהם, אז אני הרגשתי שיש כאן קבוצה גדולה מאוד של אנשים שנעשה להם משהו מעבר לחוזה התקשרות כלכלית, עכשיו אנחנו לא רוצים לעבוד איתך. כן, נניח חברת אל על תכתוב לכם מכתב ותגיד, אתם לא טסים יותר באל על, אנחנו לא רוצים להטיס אתכם, אתם גם קונים את הכרטיס הכי זול, אתם גם מזמינים כפול אוכל, אתם גם כותבים מכתבי תלונה לשירות לקוחות, אל תטוסו איתנו. ובאמת הפורומים הוצפו, בעיקר נגע ללבי אנשים שהתפרנסו באופן אקסקלוסיבי מאיביי. וחשבתי, בוקר אחד קמתי והבנתי ששימוש במונחים פוליטיים הוא השימוש הנכון כדי להבין מה קרה פה וכיצד יש לנהל את התצורה הזאת. אז מה יש לנו? יש לנו את האדמיניסטרציה של איביי, שהיא אדמיניסטרציה פוליטית. יש לנו קונים ויש לנו מוכרים. האדמיניסטרציה הפוליטית הזאת מחזיקה משטרה. היא מחזיקה משטרה. מה המשטרה הזאת עושה? היא עושה, תאמינו לי, יש לה כוח הרבה יותר חזק מאשר משטרת ישראל, שהיחסים שלנו איתה ועם הממשלה, עם הזרוע המבצעת שמפעילה את הממשלה, היחסים האלה עוצבו במשך מאות שנים של התמודדות, התגוששות וחקיקה. משטרת ישראל לא יכולה ללכת אלינו, להיכנס אלינו הביתה. היא לא יכולה להקות אותנו, היא לא יכולה להעלים אותנו. היא צריכה להביא אותנו לפני שופט. השופט מחייב אותה לפעול אם אנחנו
כרגע עצורים על ידי המשטרה או מעוכבים. לעומת זאת, משטרת eBay יכולה יושבת, ואני לא יודע איך הפרופיל הזה מתקיים, הפרופיילינג מתקיים, אבל ההצדקה שלו היא כמובן נגד טרוריסטים, כלומר, אנשים שפועלים כדי לפגוע בפלטפורמה, כדי לגנוב זהות, זאת ההצדקה האידיאולוגית, וכך הזרוע המבצעת אוספת אינפורמציה על קונים, על מוכרים, עושה להם פרופיילינג שמחשב עושה את זה, מייצרת רשימה של אנשים בעייתים ומשמידה אותם. כלומר, היא לא מספרת להם את זה, אומרת, תשמע, הצטברו כאן אינפורמציות בעייתיות עליך, תתחיל להתארגן על עצמך. לא, קודם כל מרחיקים אותך. מה אתה יכול לעשות? יש שופט שאפשר לפנות אליו במונחים פוליטיים. לא לנסוע לסנטה קלרה בקליפורניה, לקחת עורך דין ולהוציא עשרות אלפי דולרים, כי הדבר הזה לא אפשרי, אם אתה גר בסין או בתל אביב או במקום אחר. האם יש אינסטנציה שאפשר לפנות אליה? משטרת eBay, כך אני טוען, עשתה לי עוול. אני לא עשיתי שום דבר רע. אפילו במדינה טוטליטרית, אני מאמין שישנה פרוצדורה שבן אדם יכול לטעון לחפותו, להגיד, אבל זה לא אני עשיתי את זה, או שמה שעשיתי זה לא מה שאתם טוענים שעשיתי. אבל באיביי זה לא קיים. אתה נעלם, אתה תכתוב מכתב לשירות לקוחות, ושירות לקוחות יענה לך באופן אוטומטי תשובה שהיא בעצם אומרת לך, אתה יכול להמשיך לכתוב לנו מכתבים, אנחנו נשלח לך את התגובה הזאת, אבל בעצם לא יצא מהדבר הזה כלום. עכשיו, רוב האנשים שנתקלו ברעיון הזה אמרו, אתה סוציאליסט, אתה עוין את eBay, אתה עוין את היוזמה הפרטית, אתה פוגע במיזם הזה שמאפשר לאנשים להתפרנס. והתשובה שלי הייתה להפך, להפך. אם eBay יכירו בממד הפוליטי שמאפיין את היחסים שלהם עם הקונים והמוכרים, ויקימו מוסדות פוליטיים, כמו כן, אני לא משלה את עצמי שזה יהיה דמוקרטיה, אבל אני חושב שאם היו מוסדות שאיבי יכולה להקים, שיאפשרו השתתפות של אנשים, למשל, הדבר הזה כבר קיים, יש רדיו, אתם לא יודעים, אבל יש eBay רדיו, אנשים יכולים לצלצל לרדיו ולהגיד את הבעיה שיש להם, ללבן אותה ב-eBay רדיו. יש eBay לייב, זה מפגש שנתי, זה מין יום העצמאות כזה של eBay, אנשים באים, נפגשים, נוסעים לארצות הברית ונפגשים, מתרועים עם מנהלי החברה, עם עובדי החברה, ושם גם כן יכולים, כלומר, יש מימד קהילתי לדבר הזה, זה לא רק חוזה כלכלי בין המוכר הזה ובין חברת eBay. יש מימדים כלכליים, אבל הם מאוד מאוד אמבריונים, והם מאוד בשליטה של החברה. למה אני מתכוון מוסדות פוליטיים? אני מתכוון מוסדות שיכירו במימד הפוליטי של ההשתתפות ויעשו איזשהו power sharing. כלומר, יש לקונים ולמוכרים הרגילים כוח שמחאות 2011, מחאות קיץ 2011, מלמדות אותנו, את הפוליטיקאים ואת החברות. יש לנו כוח, ואם אנחנו נדע איך להתארגן, אנחנו יכולים לאיים על מי שלא מכיר בכוח הזה. עכשיו, הגישה שלי הייתה גישה שרוצה להציל את eBay מפני עצמה. הטענה שלי בספר היא שאם eBay לא יקימו מוסדות פוליטיים, אנשים יעזבו את eBay, וכך היה. מתוך אותם אלפים ואלפים של אנשים, את מספרם אולי לעולם לא נדע, דגה, אמזון. אמזון מיד שמו לב שמוכרים נזרקו מן הפלטפורמה, והם פשוט יצרו קשר עם אותם מוכרים ואמרו, בוא תעבור לאמזון. משום שאם eBay, אם זה נכון, אם הקריאה שלי להסתכל על eBay במונחים של political science, לראות, להכריז, זאתי ישות פוליטית. ומאז יוון העתיקה, כשאנחנו שאלנו, אנחנו, כן, סוקרטס וכולי, אריסטו, שואלים, אומרים, זוהי ישות פוליטית, מיד עוקבת השאלה, איזה ישות פוליטית זו? היא טובה לאזרחים שלה? היא רעה לאזרחים שלה? היא עושה להם טוב? הם אוהבים אותה או שהיא עושה להם עוול? ואני חושב שאם eBay יכירו בממד הפוליטי ויאפשרו לאנשים להביע את עצמם, דרך אגב, דבר שכבר קיים באחד מן המתחרים של eBay, זה נקרא etsy.com, שם יש council, יש etsy council שאנשים
כמוני וכמוכם, יכולים לקחת חלק בדיונים של הקאונסל. אם איבא יעשו את זה, הם יצילו את עצמם מפני העיוורון הזה, ואולי הגישה הפוליטית תביא את איבא לחוקק חוקה. לחוקק חוקה כמו חוקת ארצות הברית וכמו חוקות בעולם. מה אסור לבעל הכוח לעשות? האם יש דברים שאסור לו לעשות? וכיצד לנהל את הדבר הזה? תודה רבה. וצרכנים. אבל השאלה, זה יכול להיות, אני לא מכיר, אבל אני לא מכיר את זה. כן. לא, אני אמרתי שנדמה לי שלאמזון, יש, נדמה לי שזה לאמזון, מוסד ליישוב סכסוכים בין ספקים וקונים. כן, אני מרגיש שה... מאוד יכול להיות שהשירות הזה, שירות חשוב וטוב, הוא גם קיים בפייפל, אבל הוא עדיין, הוא עדיין תחת תפיסה כלכלית, משפטית, כלכלית, שאומרת מדובר בישויות כלכליות, יש להם סכסוך מסוים, לא בשאלה פוליטית, שאלה אחרת. כלומר, האם יש מוסד שמתווך בין אמזון לבין האנשים שמשתמשים בפלטפורמה, שאז מדובר בסוג אחר של יישוב סכסוך. צד הזה. מה ההבדל הגדול לדעתך בין eBay לדוגמה לבין שטראוס או סמסונג, שגם הם נותנים שירות ללקוחות, לאזרחים? יש לחלקם יש אמנת שירות כזו או אחרת, לחלקם אין שירות בכלל, אבל מה ההבדל הגדול בין eBay שבסדר פועלת באינטרנט? ההבדל הוא שהסייבר הוא מקום שאנשים חיים בו. שטראוס זאת חברה שאתה יכול להסתדר בלעדיה. אם שטראוס נעלמת, אז יש אליט. שטראוס אליט, כן. אני לא קונה שוקולד, בניגוד ל... למאיה. אני לא יודע, כן, אבל כלומר, תהיה לך, ההתקשרות שלך עם שטראוס היא הרבה יותר מוגבלת, רגע, אני רוצה להצדיק אותך דווקא, היא הרבה יותר מוגבלת מאשר החיים של אנשים על פלטפורמה של הסייבר, כמו eBay ואחרות. זה שיש אמנת שירות, של חברות מסחריות מראה שהן מבינות שהיחסים בין הלקוחות וביניהם הם זה לא רק יחסים כלכליים, יש משהו אחר אנושי אתי שהוא בעצם פוליטי. אני מסכים איתך. אני הייתי רוצה להיזהר בהערה שלי, כי אני לא מכיר את כל את הספרך ואת כל עבודתך האקדמית, אבל בדיוק ההערה הזאת שנאמרה כאן כהערת ביניים, האם בסופו של דבר, בתוך הקונספט הזה, עדיין ברמת השוק החופשי, יש חלופות לאי-ביי? מצוין. ויכול להיות, יש... רגע, אני רוצה רגע להוסיף לתזה, ופה אולי תוכל לענות לנו ולספר לנו, האם חלק מהחלופות האלה מבינות שכדאי לייצר מלכתחילה חלק מאותם מוסדות, כדי גם למשוך אליהם אנשים שיעבדו בסביבה הזאת הווירטואלית? יש דבר אחד שאתה לא... אתה צודק כמובן. אני שואל. לא, אתה צודק, אבל אתה עדיין נאחז בקטגוריות הכלכליות. אם יש חוט חופשי, שוק חופשי, יש פלטפורמה אחת, תעבור לפלטפורמה אחרת. מה אתה מבלבל את המוח על פוליטיקה? זה כלכלה. לא, אני אומר לך שבפלטפורמה השנייה יהיה לך חיות פוליטיות. רגע. וזה חלק מהאטרקציה שלה, שהיא תמשוך אותם אליה, שכן יהיו חיות פוליטיות. נגיד אפילו מפלגות, אוקיי? לצורך הדיון. אני מנסה לענות לך, כן. אני טוען... קטעת לי את חוט המחשבה, אני עכשיו תכף אזכר בזה. שאלה הבאה, אני לא... אני מעוניין לשאול פה. כן. eBay היא חברה אמריקאית, והיא מבוססת על עקרונות של תרבות אמריקאית. בתרבות אמריקאית זה אומר שיש כללים, כמו לדוגמה במס הכנסה, יש כללים, מי שעובר על הכללים, שמים על הזיקים בצוהר, לא שואלים אותו שאלות. אני רוצה לעצור, רגע, אותו דבר, תן לי רגע לעצור, כי אני, יש לי בעיה לזכור דברים. נזכרתי. אם היית הולך לאי-ביי לייב, היית רואה שאי-ביי, יש אנשים שנסעו לאי-ביי לייב הזה והתחתנו שם.
זאת אומרת, יש הזדהות, ולבשו בגדים, הייתה תופעה כזו, יש אנשים שבשבילם eBay זאת הזדהות, כמו שלחלק מהאנשים הייתה פעם, כשמדינת הלאום הטריטוריאלית הייתה משהו שאנחנו פטריוטים כלפיו, אתה אומר, זה מדינת ישראל, זה דגל ישראל, את זה אני אוהב. סע ל-eBay Live, אתה תראה אנשים ש-eBay בשבילם זה כמו מה שמדינת ישראל הייתה לאנשים עד שנות ה-70. עכשיו אתה מסלק בן אדם כזה, הוא עוד עלול להתאבד, אתה לקחת לו את הזהות, אני לא צוחק, אני לא מזלזל, להפך, אתה לוקח לו את הזהות שלו, יש פה משהו אחר, זה כל מה שרציתי להגיד. זה לא שאתה אומר, אני אעבור לאמזון, לא, יש אנשים שזה אומר להם משהו אחר. אני חוזר אליך, כן, אם אפשר. אני קטעתי אותו באמצע. אבל הם מרגישים כולם, הוא היחידי מהקהל. בסדר גמור, אנחנו שומעים אותו. מה שהתחלתי לומר, קוראים לי אופר, כן. שאני אחזור על דבריי, שאיבאי זה חברה אמריקאית שמתבססת על חוקים אמריקאים. עכשיו, החוקים האמריקאים אומרים שאם אתה קורא את התקנון של eBay, אתה פועל בדיוק, לא בערך כמו הישראלים שחושבים שאם גם 90% זה גם בסדר, אלא אם אתה פועל ב-100% לפי הכללים שנקבע החברה, אז יש כיבוד הדדי של החברה אותך ואותך את החברה. תראה, זמננו תם, אני רוצה רק להגיד לך, eBay בעצמם, לא eBay בעצמה, לא פועלת כלפי הכללים שהיא בעצמה ניסחה, מסיבותיה פה ושם. לא רק האנשים, גם הפלטפורמה עצמה, כן? לא פועלת לפי הכללים שלה עצמה. יכול לתת לך דוגמאות.